מרלין אוקורו מבריטניה תרוץ בשביל הראשון. מיטה מרטינז תפתח את הריצה בשביל השני מספרד, מדליית ארד באוסקה לפני שנתיים. בשביל השלישי מאוקראינה יוליה קרבצון, שביעית בגמר האולימפי בשנה שעברה. והלהיט של הריצה הזו, העונה הזו, קסטר סמניה מדרום אפריקה, עם התוצאה הטובה ביותר השנה. אף אחד לא ידע עליה עד לפני כמה חודשים, כאשר קבע את התוצאה הזו באליפות אפריקה לנוער. ג'ני מדוז מבריטניה בשביל החמישי. בשביל השישי מרוסיה מריה סבינובה, אלופת אירופה באולם. שביל מספר 7 יפקוסקי בוסני מקניה, אלופת העולם מאוסקה, מדליית כסף בבייג'ין. פיקיונה מאיטליה בשביל השמיני. שתי הקפות של המסלול עד המדליות. אוקורו מבריטניה, מרטינז ספרד, קרבצון אוקראינה, סמניה דרום אפריקה, מדאוז בריטניה, סבינובה רוסיה, בוסני קניה, פיקיונה איטליה. גמר 800 מטרים יוצא לדרך. בערך 200 מטר בשבילים, ואחר כך תפרוצנה פנימה, לקחת את המסלול הפנימי ולרוץ כמה שיותר קרוב ליד הבנקט על מנת לא לרוץ עודף מרחק. בואו ונראה מי לוקחת עכשיו את ההובלה של הריצה הזו. הנה בוסני ראשונה, סמניה במקום השני, קרבצון שלישית, פיקיונה רביעית. אלופת העולם היא שמובילה, סמניה הצעירה הזו בת ה-18 מדרום אפריקה במקום השני. אתה מסתכל על הסגנון של סמניה, אתה רואה איזה רצת בוסרי. סמניה ובוסני שתי המובילות, קרבצון האוקראינית שלישית, אוקורו הבריטית במקום הרביעי. הנה הפעמון, עוד 400 מטרים, עוד הקפה אחת. 56, סמניה מובילה. 56-83, מוביל אותנו לקצב של 1.57 בערך, 1.56. סמניה הראשונה, קרבצון שנייה, בוסני שלישית, אוקורו רביעית, סבינובה במקום החמישי. בוסני מנסה לעבור קדימה, עדיין ההובלה של סמניה. קרבצון שנייה, בוסני שלישית, אוקורו רביעית, סבינובה במקום החמישי. שמע, בוסני הזו זה משהו. סמניה, סליחה. בוסני לא בכושר. אף אחד לא יכול עליה. מבט חטוף לאחור. סמניה מובילה בדרך לניצחון. תראו איזה פער היא פותחת. המאבק על המקום השני הרחק מאחוריה. מדהים. איזה ניצחון ענק של קסטר סמניה שלוקחת את הזהב עם דקה אחת, 55 שניות, 46 מאיות. מאיפה הגיעה הילדה הזו? פשוט מאזור הלימפופו. זה פשוט מדהים לראות אותה. יכול להיות שמתפתחת לנו כאן מריה מוטולה משופרת, ונראה אותה עוד כל כך הרבה שנים, כמו שבזמנו ראינו את מריה מוטולה ממוזמביק. זה לא רחוק אגב. קסטר סמניה בת 18 מדרום אפריקה, אלופת העולם ב-800 מטרים. בתחילת השנה הזו אף אחד מחוץ לדרום אפריקה לפחות לא הכיר את שמה.
ואז היא באה עם הריצה המדהימה שלה באליפות אפריקה לנוער, והנה הערב כאן על המסלול באצטדיון האולימפי בברלין היא מנצחת בדקה אחת 55-45 את אלופת העולם מאוסקה, בוסני מקניה, שמסיימת שנייה. מדאוז הבריטית זוכה במדליית הארד. כל כך הסתכלנו והופנתנו בעצם מסמניה הזו שלא ראינו, אני לא ראיתי מה קורה מאחור. איזה קרב היה מאחור, כנראה קרב אדיר. פשוט היא הפנתה אותי, אני לא ראיתי דבר כזה. סגנון כל כך לא מהוקצע, כל כך לא מלוטש עם יכולות כאלה. סמניה חוגגת את התואר אלופת עולם, את הזכייה במדליית הזהב עם הזמן הטוב ביותר השנה. בוסני שלקחה את הזהב באוסקה ואת הכסף בבייג'ין, מקבלת גם כאן בברלין את מדליית הכסף. וההפתעה הגדולה, מדאוז הבריטית שמשתחלת למקום השלישי, הארד שלה קרבצון רביעית. הזמן של מדאוז דקה 57-93, קרבצון דקה 1:58. סבינובה מרוסיה במקום החמישי. מאיר, אתה תגיד לי מה הילדה הזאת תעשה עם $60,000 עכשיו. אל תדאג, אל תדאג. פשוט מדהים, מרגש, אפילו ותיקים שכמוני. לראות פרי בוסר כזה מבשיל כל כך מהר. השתיים הללו אגב רצו באותו מקצה במוקדמות, סמניה ובוסני. סמניה הצליחה להתעשת, הצליחה לעבור לשלב הבא, בוסני הגיעה האחרונה ואז הגישה ערעור ופסקו שהיא יכולה לעלות לגמר מאחר שהיא מעדה שלא באשמתה. ותראו את הפער העצום הזה שבו סמניה מנצחת, ואיזו דרמה גדולה מתפתחת מאחור עם מדאוז בפיניש פנטסטי מגיעה למקום השלישי על חשבונה של קרבצון האוקראינית. אבל תסתכל על הילדה הזו, את הקצב הזה שהיא רצה, כאילו בכלל לא סיפרו לה שיש תחרות כאן. כל פעם היא משפרת בשנייה. באיזה ביטחון, באיזה שקט. כולה בת 18. ג'ניפר מדאוז נתנה את ריצת חייה כאן. סיום מאוד צמוד מאחורי גבה של סמניה, כאשר בוסני מסיימת שנייה, מדאוז שלישית וקרבצון במקום הרביעי. לא ראינו אותה מחייכת אפילו את סמניה. נדמה לי שעכשיו היא תשלוט באופן בלעדי הרבה מאוד שנים בריצה הזו, כפי שבולט שולט בריצות הקצרות. פשוט מדהימה. בינתיים ארטינג לא נרגע, הוא ממשיך לחגוג כאן את הזכייה שלו במדליית הזהב בזריקת הדיסקוס. אם זה היה בכדורגל הוא היה מקבל כרטיס צהוב עכשיו. זהו, בעצם כאן אנחנו נועלים את השידור שלנו הערב מהאצטדיון האולימפי בברלין. אבל רגע, אנחנו גם ניתן את הכבוד למנצחים ב-1500 מטרים. עכשיו יהיה טקס חלוקת המדליות, שבעצם על פי התכנון המוקדם אמור היה להתקיים לפני גמר ה-800. גם כן ראינו ריצה דרמטית עם סיום צמוד מאוד, הגמר של הגברים ל-1500 מטרים. חסות קצרה ואתם שבים אלינו.